החצב יש לו עמוד תפרחת, הוא תמיד מתחיל לפרוח מלמטה למעלה. בעמוד תפרחת יכול להיות בין 50 ועד 350 פרחים, וכל יום נפתחים כ-30 פרחים, שמחזיקים פחות או יותר יום אחד, ואחרי היום הזה מתחילים לנבול. הפריחה מתחילה בלילה, באחת בלילה, ומסתיימת איפשהו בשבע בערב. אז כל הפרחים האלה שאתם רואים הם כבר פרחים שעברו הפריה ומתחילים כבר לנבול ולהפך לאט לאט לזרעים. את הזרעים שיפלו בסוף העונה על האדמה, לזרעים שחורים, די גדולים, שמתפזרים בשטח ומהם נובטים חצבים חדשים, מומלץ לאסוף אותם, את הזרעים של החצב, ולשים אותם בגינות. אמנם זה לוקח 4 שנים עד שיצמח פרח, אבל זה צמח שצורך מאוד מעט מים, ולכן מומלץ להשתמש בו כצמח נוי. איך הוא מתרבה החצב? אוקיי, אז לחצב יש שתי דרכים להתרבות. הדרך הראשונה על ידי הפרחים, מה שאנחנו קוראים רבייה מינית, שבה החרקים לוקחים אבקה מצמח אחר, מעבירים אותה לצמח הזה, נוצרת הפריה על ידי האבקנים של הביצית, ונוצר מזה זר. אותם זרעים שהזכרתי שמומלץ לאסוף אותם ולזרוע בגינות. אז זו צורת ההתרבות הראשונה, התרבות מינית, וכל זרע יוצא ממנו צמח שהתכונות הגנטיות שלו שונות. כמו שהבנים שלי ושלך, הילדים הנהדרים שלנו שונים גנטית זה מזה, למרות שהם קיבלו את הגנים שלי ושלך, אבל כל אחד קיבל משהו אחר. זאת אפשרות אחת. האפשרות השנייה זה התרבות, שאנחנו קוראים לה התרבות או רבייה וגטטיבית, שבו הבצל עצמו יכול להתחלק לחלקים פעם אחרי פעם, ולייצר צמחים שהם כולם זהים אחד לשני. ואם אנחנו נגיע ונראה קבוצה של חצבים, בדרך כלל תשימו לב, כיוון שהם זהים אחד לשני גנטית, כי המקור של כולם הוא מאותו צמחם, ולכן הם גם פורחים באותו זמן. תשימי לב כמה דומים זמני הפריחה. כל צמח, כל חצב, כל פקד מוציאה רק פרח אחד. ואם אתם רואים כמו פה 5, זה אומר שיש פה בתוך האדמה 5 בצלים. וכל בצל הוא זה גנטית לבצל האחר, כי המקור שלהם הוא מאותו צמחים. שיתחלק. שיתחלק בצורה כזאת או אחרת.